עכשיו, אני מבקש לשאול לי שתי השאלות שאני מבקש לשאול מאוד, קודם כל הפאנל, כי מדובר פה הצד החברתי. השאלה הראשונה שלי, איך יכול להיות שעיריית חיפה מצד אחד שהיא הגורם, המכריע, כולנו יודעים את זה פה, בכל הנושא של קידום של התחדשות עירונית, לא הייתה מאוד זריזה בשנים האחרונות, וכולנו יודעים על מה מדובר, כולל משרדי עורכי הדין, היזמים והכל. ומצד שני, בכל החודשים האחרונים נותנים בחלק גדול מהרחובות, בקריית אליעזר, התראות על מבנה מסוכן, בזמן מלחמה, שמלחיצות מאוד מאוד את הדיירים, שלא תמיד מודעים למשמעות הכספית או המשפטית, כשביד השנייה עיריית חיפה שוב היא אותו גורם, שכן או לא מעכב חלק מהתהליכים. איך הדברים האלה הולכים יד ביד? ושאלה שנייה, ברשותך, בבקשה, חשוב פה לכולם, שאלה שנייה, האם עיריית חיפה מנה אחת ולתמיד להסביר, לפחות לנו, קבוצה גדולה מקריית אליעזר, מה המדיניות שלה בנושא התמורות לדיירים? כי במספר מפגשים שהיו לנו עיריית חיפה, שמענו את התשובות הבאות. אחד, אנחנו לא מתערבים במה שקורה בין הדיירים לבין היזמים. שתיים, אנחנו קובעים לא יותר מ-12.5 מטר מרובע. שלוש, אחרי שבגץ, אני לא יודע מה, בעניין המשפטי לא אישר את זה, מחזירים את זה לפי תקן 21 החדש, ועוד כהנה וכהנה. האם אפשר לשמוע הצהרה מדויקת של עיריית חיפה על מדיניות התמורות? תודה. התשובה היא מאוד פשוטה, לפי תקן 21, ואנחנו לא מתערבים בהסכמים בין דייר ויזם. אבל הייתם, התערבתם. לגבי מבנים מסוכנים, בעלי דירות נכבדים, זה אחריותכם להסיר את הסכנה. עם כל הכבוד, אני לא מבקשת ממך לבוא ולתקן דברים אצלי בבית. אבל אתם... זה בעלות שלך, ואני מצפה שאנשים יהיו אחראים על הדירות שלהם. לא, אבל... ולכן, אין להתפלא על המחלקה למבנים מסוכנים, שמטריעה על כך. נכון, שלוחות הזמנים הם לא תואמים, ועל כך אני באמת מצרה. אני חושבת לגמרי שאתה צודק בעניין...